מה שלמה מודי? נעלם מהרחוב פעם אחרונה מה ששמעתי. עוד הפעם עם השטויות? אתה יודע משהו? לא יודע, אפשר להצליח וויסקי? למה לא? נו, אז מה התחלת להיות רצינית? צריך להתחיל מתישהו. את לא מחכה לי? לא מחכים. וואה. טוב, בוא נתחיל לדבר רציני. Let's do it. אפשר להמשיך. אין לך מספיק כסף. זה יש לי בדיחה, מה שצריך. זה בדיחה מתוקה. תלכי, קחי את הכסף, תלכי עכשיו. כל עוד את יכולה. תראי כמה אני נחמד. אני לא זזה מפה. טוב, בוא נשחק פוקר. הולכת הביתה. אני לא הולכת. בלי הכסף.